אני גם עמרי, הבן של אורן. מה שלומך? בסדר. תקופה מאוד מוזרה כאילו. הבידוד הזה שאתה קשה לצאת, זה מאוד מבלבל. מסתובבת קצת לנשום אוויר, ככה אני כל היום בבית. הופעה, מבשלת, זה מה שאני עושה כל היום. רואה טלוויזיה הרבה, רואה את, את הדברים שאתה שולח בזה, בנו, ביוטיוב. פוגשים חברים ממרחק 2 מטר. מאתגרים את עצמנו כל יום מחדש. למרות ההנחיות, אני הורדתי 20 שנה, 10 שנים, אני לא בן 70, אני בן 60 וקצת, ולכן ההנחיות לא חלות עליי. אני ממשיך לנסוע באופניים מעל 100 מטר, מחוץ ל-100 מטר מהקיבוץ, וגם מבלה עם הנכדים יום יום בחוץ, במרחק של 2 מטר, כדורגל משני מטר. נהדר. כן. פתאום יש זמן לעשות כל כך הרבה דברים בבית, לא משעמם לי לרגע. אני קוראת את התווים שאני צריכה ללמוד, ואני יושבת ולומדת אנגלית, ואני מנקה את הגינה, ומבשלת. פשוט כיף לי, ומדברת המון עם חברות, יש לי כל כך הרבה זמן. במרכאות, משום שהייתי שמחה שהייתי יכולה גם לצאת ולנסוע ולעבוד. אנחנו בסדר גמור, שומרים על הריחוק החברתי, באים למרכולית, לקולבו ולחדר אוכל רק כל פעם לדקות ספורות וזהו. משק חי סגור למבקרים כרגע בהוראת משרד הבריאות, עם כל הצער שבדבר. אמרו לנו לשים מנעולים בשערים ולכתוב שלט, וככה עשינו. החיות מקבלות את האוכל, דואגים להם, מטפלים בהם. אני והילד. אני רוצה לספר על הצוות שלנו, שנקרא צוות משלוחים, שאם יש אנשים שמאיזושהי סיבה, ולא רק ותיקים, צריכים עזרה בלהביא תרופות, או כביסה, או קניות בקולבו מרכולית, מוזמנים לצלצל אליי. יש לי צוות, אני לא לבד שם, ויש לנו גם כמה קלאב קרים, ואנחנו בשמחה נעשה. כמובן שאם ההנחיות יהיו יותר קשוחות, אז יכול להיות שנגייס גם חבר'ה צעירים, זאת אומרת מהנעורים, כדי לעשות יותר משלוחים. כרגע אין לנו הרבה משלוחים, זאת האמת. אבל תשתמשו בנו, מי שצריך, מי שלא יכול, בבקשה, אנחנו לרשותכם. אפשר לבקש הזמנה, ועכשיו עוד 5 דקות תגיע הביתה. מה שלומך, שלמה? בסדר גמור, אני בסדר גמור. עיתון הקיבוץ, אני מברר אפשרות להוציא אותו, בינתיים יש לי קצת בעיה. אם זה יסתדר, אני אוציא. אם לא, אני אציע אחר כך כפל כפליים. אני ממש בסדר. נהדר, אני בסדר גמור. שלום לקהילת שער העמקים. לא נעים לראות חדר אוכל ריק, אבל התאמנו את עצמנו, אנחנו מוכרים אוכל כל יום, מנסים להפריד בין אוכלוסיות בסיכון, אוכלוסיות רגילות. מקבלים הרבה טלפונים. עברנו למשלוחים בטעמי הבית, יש שם צוות גדול שעובד מאוד מאוד קשה. קצת מתח, אנחנו משתדלים להזכיר גם לעובדים שלנו שמגיעים מחוץ לקיבוץ, שיקפידו על הנהלים, יקפידו להתרחק אחד מהשני, יקפידו להישאר אך ורק בבית ולבוא לעבודה. לצערנו צריכים להוציא כמה עובדים לחופשה כפויה. נראה בפסח, בינתיים אנחנו מתכוננים לעשות משלוחים והזמנות גם לפסח. עובדים במילוך שני, מה שאפשר אנחנו מוצאים רק בהזמנות. משתדלים לספק לקוחות שמרימים טלפון, יש משלוחים, לספק את הצרכים של מול קרמל כמובן, והחברים המבוגרים, האוכלוסייה המבוגרת.
אני קרן האחות. כן. אחות חדשה בשער עמקים, אני מחלקת את זמני ביניכם לבין מדרך עוז, הגעתי ממרפאת יוקנעם, גרה באלון הגליל, במקור מטבעון, מספיק? חברים יקרים, תישארו בבית. אל תסתובבו, לא להיפגש, לדבר בטלפון, לדבר בפייסטיים, לדבר בזום, לדבר בכל אמצעי שהוא לא פרונטלי, תשמרו על עצמכם. שלום וברכה לכולם, אלה ימים לא קלים לכולנו. אני הפכתי להיות סלקטורית, קריירה שנייה בגילי המופלג, אני מאוד קשוחה. כל מי שמצלצל באינטרקום, אני מתשאלת אותו, יש לך חום, משתעל, לא משתעל, האם זה דחוף, לא דחוף וכולי. כל טוב, שמרו על עצמכם. אני מרגישה שהשתגעו כאן קצת יותר מדי. אנחנו פותחים אותו דבר, יש כאן הכל, יש חיתוי, יש הכל, הכל בסדר. בסדר, אנחנו מנסים לשמור על שגרת יום-יום, ממשיכים לעבוד. הטבע לא עוצר, אז אין הרבה ברירות. צמצמנו קצת את הכוח הקבלני, ואנחנו עובדים התאילנדים ואנחנו, וקצת ילדים צעירים שעוזרים. המצב בסדר, אנחנו הרבה עוזרים לאבא באבוקדו. ולא מזמן שאנחנו לעזור, אין לו שני חזירי בר. נותנים שירות רק לאלה שבאמת אין ברירה. וזהו, וזה המצב, קווים לימים טובים יותר. כל מה שהוא בשליטתי, אז אני עושה את המאמץ לעשות את המקסימום. כנראה שרוב הדברים זה לא בשליטה שלנו. אז מה שלא בשליטה שלי, מה אני יכול לעשות לו? בסדר, הסידור רכב עובד, אתם יכולים לנסוע מכוניות מחוטות, ריססו אותם, יש מגבונים באוטו, בואו תיקחו מכוניות ותיסעו לבלות. אנחנו מרגישות טוב. אני רואה ששמתם פה עגלה. שמנו עגלת מחסום, כי לפי ההוראות של צחי ושל מילה, אז אמרו לנו לשים מחסום, שחברים לא ייכנסו, אנחנו מגישים להם. מוציאים להם את הכביסה מהתאים, מגישים להם, נותנים להם, והכל טוב ויפה. שאנחנו מקווים לטוב, אנחנו מתארגנים בהתאם, עד כמה שניתן. דוגמה, היום עשינו ישיבה, אז גיא, רקפת ואני היינו פה, נמרוד וטל היו על הקו. אנחנו עושים כל מיני קומבינציות, אבל אין כמעט יום שאין לנו איזושהי ישיבה במדיה כזו או אחרת. ימים לא פשוטים עוברים על כולנו, ימים של חוסר ודאות, של מתח, של פחדים וחששות. אך בתוך כל זה אני חושב שאנחנו מגלים גם קהילה מאוד חזקה ותומכת, ואת זה שאנחנו ברי מזל, שיש לנו את הטבע הנהדר הזה מסביבנו שמאפשר לנו קצת לנשום אוויר ולהתרווח. אבל מעבר לכל הסיטואציה המוזרה והלא נעימה הזאת, צריך לזכור שעוד יגיעו ימים טובים, ואחריהם אני חושב שתגיע פריחה אפילו עוד יותר גדולה. נדע להעריך את מה שיש לנו, נדע להעריך את החברות אחד עם השני, את המפגש האנושי, וזה ייתן לנו, וזה גם נותן לנו תקווה וגם ייתן לנו כוח להמשיך אחרי זה, ליצור ולהתפתח למקומות שאנחנו רוצים להגיע אליהם. אז ננשוך שפתיים לתקופה הזאת ו נחזיק את האופטימיות ביד השנייה. שלום לשרת התרבות של שער עמקים. שלום. מה שלומך? בסדר, יחסית לימים טרופים אלה. כן. יש כרגע צוות תרבות, אני קוראת לו מחלת תרבות, מילה אחת, מחלת תרבות, שכולל את מיכל אלפרין, נועה אורלי ואותי. אנחנו נשמח לשמוע אם יש לכם רעיונות ליוזמות, לפעילויות, אם מישהו יש לו חידה, או איזה מקום, או כל דבר שיכול ליצור פה פעילות קהילתית, שבעצם זה פעילות פרטנית עכשיו בבתים, אבל אם כולם עושים את זה ביחד, זה ייצר את הקהילה הזאת
איזה איחוד בקהילה. מתכננים להמשיך עם פרויקט החלות והוגות לשישי כל שבוע, אז נשמח כל מי שמעוניין להפות, צרו איתנו קשר, שוב פעם, עם נועה, מיכל או איתי. כולם, לא נשמעו תלונות, כולם שמחים לקבל הוגה לשבת, אז ככל שיעפו יותר, ייהנו יותר. אני מאוד מקווה שזה יעבור מהר, ושנחזור לשגרה, ובכל זאת שנצליח למצוא גם את הדברים הטובים שיש בתקופה הזו. ואני מאחלת המון המון בריאות לכולם, ושנדע ימים טובים. ושיהנו קצת מהחופש. זה טוב שלפעמים יש חופש גם. פתאום אדם עושה לעצמו חשבון נפש, ומבין כמה שהריצה אחרי החוץ לארץ, והבזבזנות, והצרכנות, אנחנו too much. די, להירגע קצת. זהו. שיהיו בריאים כולם, הכי חשוב, בריאות. הלוואי שניפגש ביום העצמאות הזה במגרש, ושנעשה טיול קיבוץ, אבל כרגע אנחנו בפעילות מאוד מאוד מוגבלת. אני מאחל שהתקופה הזאת כבר תעבור, שלא יהיו חולים, שיהיה כמה שפחות מתים, ושנעבור את זה בשלום. שזה ייגמר ורק טוב. לצאת מהשיגעון הזה, מהטירוף הזה, בחזרה לחיים הנורמלי. המצב קשה, אך לא מעורר דאגה. תראו, שאנשים יהיו בריאים. כל אחד ישמור על עצמו כמה שיכול, לעזור לשכנים, ונעבור את זה יחד. שיהיה בריאות לכולם. בריאות לכולם. לא לשכוח ליהנות, וזהו. אני לא שיניתי שום דבר, חי את החיים רגיל. רק לא נותן לנכדים לבוא הביתה. אוי, הנכדים, הנכדים שוברים אותנו לגמרי. כשאנחנו רואים אותם עוברים פה, מרחפים עלינו, ליבנו נשבר. אנחנו מתגעגעים, אין מילים. אין מילים מה שזה עושה לנו, הקורונה הזה. זה פשוט גומר אותנו. זה הכי קשה בעולם. אני רוצה להגיד לנכדים שלי ולילדים שלי, וגם לכל הקיבוץ, שאנחנו צריכים להיות חזקים, אין ברירה. שמרו על עצמכם, מקווה שנעבור את הכל מהר, בשלום, שמרו על אופטימיות. יהיה טוב. תקווה שעונת הרחצה תיפתח ונוכל ליהנות ביחד עם הקורונה בבריכה. ואני מקווה רק לטוב, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. שלום, בריאות לכולנו, ביי. עצה מאמיר, מתקינים תוכנת אנטיווירוס בכניסה לבית, בכניסה לשירותים, מעל המיטה של הילד, ובכניסה לחדר השינה שלנו. בהצלחה לכולם. כל אחד שיעשה משהו טוב אחד לשכן שלו, זה או רק טלפון, או אפילו להביא משהו. באמת, אני מרגישה שהעשייה הזאת, היא עושה טוב. וככה ביחד נהיה אולי יותר מלוכדים מקודם, וגם עוד משהו אישי. יש לנו פה פינת חמד. באמת, יש לנו קהילה נהדרת ונוף נהדר, שזה מאוד עוזר, הירוק הזה. אז בואו נשמור עליו, שכל אחד ייקח את האחריות ויעשה משהו קטן וטוב. תהיו סבלנים, אני מקווה שזה יעבור מהר ושנוכל לחזור לחיים שלנו הרגילים. אנחנו אוהבים את סבא וסבא. סבתא, את יודעת שגם הם אני רוצה שאתי תבואי. שמה? שאני אוהבת אותה. גם אני אותך, מאוד מאוד. את מתגעגעת לראות אותך. גם אני מתגעגעת לראות אתכם. עוד כמה ימים שכבר אפשר יהיה לבוא, שיגידו בטלוויזיה שאפשר כבר להיפגש עם נכדים, אז אני אבוא. ביי. הכי חשוב בקורונה, לא לשכוח ליהנות.